אם אנחנו נלמד סוכת דף מ"ח, השיעור היום מוקדש על ידי דוקטור דניאל ושרה ברלוביץ' לכבוד נישואיהן של שבי ברלוביץ' ויעקב נאמרו היום, וגם על ידי מנדל רוזבי לכבוד יום הולדתה ה-35 של אשתו, דוקטור חנה שחם רוזבי, ולרגל סיום הכשרתה כיועצת הלכה במדרשת נשמה. שמח מאוד וגאה בך. אנחנו, לפני שנתחיל, אני רק אזכיר שבשבוע הבא, בעזרת השם, אנחנו נסיים מסכת סוכה, ועושים סיום קצת שונה הפעם, סיום מסכת סוכה ארעי, אנחנו קוראות לזה, שזה בעצם לקחת את הסיום יחד איתכם בזמן הנוח לכם, כי זה יוצא גם כמעט ערב ראש השנה, וגם היום הראשון של שנת הלימודים, אז החלנו לעשות משהו קצת שונה במקום בזום או במקומות אחרים בארץ, פשוט לעשות את זה בצורה שאפשר בעצם לטלטל את הסוכה לאן שרוצים. את הסיום, יהיו לנו שיעורים של רחלי שפרכר פרנקל ומוריה תעשה מיכאלי, וכרגיל יהיו גם השיעורים של גפת ושל דף משלהן. אז אני מזמינה את כולכם לראות, כאילו גם תקבלו את זה במייל, באימייל, אם אתם רשומות אצלנו, אם לא, אז תרשמו אצלנו במייל, וגם בקבוצת וואטסאפ אנחנו נחלק את זה. ואת הסיום בעצם נעשה בזום ביחד בבוקר, אז אני אלמד את השיעור האחרון בבוקר בזום, מי שרוצה להצטרף בלייב, אנחנו נסיים ביחד ונגיד את ההדרן ביחד. אוקיי, טוב, זה נראה לי הודעות. וגם רציתי להזכיר, שכחתי להזכיר אתמול, שדף משלהן עוסק דווקא בשבוע בעניין השני ימים טובים של גליות, שדיברנו על זה אתמול. אז אנחנו עכשיו נתחיל, היינו בנושא דווקא של שמיני עצרת, ומה עושים עם ברכת שהחיינו. אז אמרנו שסיימנו עם מחלוקת בין, כאילו ראינו רבי יוחנן אמר שכן אומרים שהחיינו, ואז סיימנו במחלוקת רב נחמן ורב ששת, האם אומרים שהחיינו, לא אומרים שהחיינו, ופוסקים כרב נחמן, שפוסק כרבי יוחנן, שכן אומרים שהחיינו, והגמרא מסיימת עם הנושא האחרון, כאילו של הדף, של המילים האחרונות בדף אתמול, תני כבתת רב נחמן, בוא נביא ברייתא לחזק את דברי רב נחמן, זה עניין מאוד מפורסם, שמיני רגל בפני עצמו לעניין פזר קשב. פזר קשב של ראשי תיבות לפייס בפני עצמו, זמן בפני עצמו, רגל בפני עצמו, קורבן בפני עצמו, שירה בפני עצמו וברכה בפני עצמו. אז עכשיו, מה זה כל הדברים האלו? חלק מהם זה די ברור ופשוט, וחלק מהם שנויים במחלוקת. אז בואו נתחיל לעבור עליהם. אז בעצם אנחנו מתחילים עם פייס בפני עצמו. מה זה עניין הפייס? אנחנו למדנו במסכת יומא על הפייסות של הכהנים. עכשיו, מה היה קורה? היו מגיעים כל המשמרות של הכהונה, שזה 24 משמרות לכל החגים. אז מגיעים כולם לחגים, ובעצם יש 70 פרים. אז מתחילים עם הפייס לכל ה-70 פרים שיש בחג סוכות. אז בעצם זה יוצא, אם נחלה, כן, נעשה 24 כפול 3, זה יוצא 72. אז בעצם כולם מקבלים, כל משמר מקבל את הפר, אחד מהפרים, משך החג, שלושה פעמים בעצם, חוץ משתיים, כי בעצם יש לנו 70 פרים, 72 משמרות, אז עושים סבב, שלושה פעמים, כן? אז יש שניים שפשוט לא מקבלים, והיינו חושבים אולי שאלו מקבלים לפחות, לפחות אחד מהם, כן, יכול לקבל את הפר שיש בשמיני עצרת. אבל פייס לפני עצמו זה אומר, אנחנו מתחילים מההתחלה, כאילו זה כאילו כולם חוזרים להיות חלק מהפייס, וזה לא קשור לפייס של הפרים שהיו בשמיני עצרת, סליחה, בחג סוכות. זה פייס, זמן בפני עצמו, זה בדיוק העניין שלנו, זה ההוכחה, זמן זה שחיינו, שומרים שחיינו בפני עצמו בשמיני עצרת. רגע בפני עצמו, זה יש ויכוחים רבים מה זה בדיוק רגע בפני עצמו. יש כאלה שאומרים שמדבר על לינה שדיברנו אתמול, שיש דין לינה במיוחד בשמיני עצרת בגלל שזה רגע, אבל לרוב הם אומרים, יש גם עוד כמה דעות, כאילו רשי אומר שאין יושבים בסוכה, כאילו שזה חג אחר ואין את הדברים של חג סוכות. Okay, זה אולי כל כך פשוט מהתורה שזה לא תקף, שאולי זה לא בדיוק מה הכוונה ברגע. הכי מפורסם זה באמת לדין אבלות,
מי שאולי כן לא עלינו, אבל שנקלעה במצב הזה, שיושבים שבעה ממש לפני סוכות, אז סוכות מבטל את השבעה, בואו נגיד זה יום אחד ישבו שבעה לפני סוכות, סוכות מבטל את השבעה, בשמיני עצרת זה רגע בפני עצמו, זה מבטל את השלושים, אוקיי? אז יש כאן, כאילו יכול להיות מצב די מוזר, שבעצם מסיימים את השלושים תוך קצת יותר משבוע, אוקיי? אז יש כאלה שדנים רגע בפני עצמו, שזה מבטל את השבעה, ומבטל גם, כאילו, מבטל בעצם את השלושים. קורבן בפני עצמו, זה למדנו שהקורבנות של פרי החג והאילים והפסים, הכל משהו אחר לחג סוכות לבין שמיני עצרת. שירה בפני עצמה, גם על זה יש קצת ויכוח, לרוב אומרים שמדובר בשירה של, בשיר של הלוויים, היו אומרים, ואז יש מה ההבדל בין, כאילו לכל אחד יש שירה, לכל יום יש שירה אחרת, אז במה מדובר, אז הדעה הרווחת שבעצם בחג סוכות הנושא לרוב זה מתנות עניים, כי זה גם זמן האסיף, שזה הזמן לתת לעניים, ובשמיני עצרת זה נושא אחר בשיר, כאילו לא קשור לנושא שבשיר של סוכות. ברכה בפני עצמו, אז רש"י אומר את היום השמיני, כאילו זה שאומרים שמיני חג העצרת בתפילה, יש בזה ברכה מיוחדת, אבל הוא מזכיר עוד דעה שבתוספת המשמע שמברכים את המלך, והכי גרסין על הברכה בפני עצמו, שנאמר, ביום השמיני שילח את העם ויברכו את המלך, מדובר במלאכים א' ושלמה המלך, כשהוא עשה חנוכת המקדש, אז ביום השמיני הם שלחו את העם וברכו את המלך, יש ברכה מיוחדת למלך, אז אולי על זה מדובר, כשכתוב ברכה בפני עצמו. כן, שוב, הפשט נראה שזה הברכה, שמיני חג עצרת, ולא אומרים חג הסוכות. אבל יש דעה אחרת, שלא רק רש"י מזכיר, אבל גם אחרים, שהייתה ברכה מיוחדת למלך, שאמרו בשמיני עצרת. אוקיי, בזה מסיימים את הנושא הזה, שמיני עצרת, אבל עוד לא סיימנו באמת, כי המשנה הבאה, בא להזכיר, אם אתם זוכרים, למדנו במשנה רשימה של כמה, איזה דברים עושים בכל הימים של סוכות, כמה שבעה ימים, כמה שישה, חמישה, עכשיו אנחנו מגיעים כמה עושים כל שמונה ימים, אז זה גם קשור לשמיני עצרת, כי החידוש כאן שגם עושים את זה ביום השמיני, אז ההלל והשמחה שמונה, okay, גם הלל אומרים כל שמונה ימים, וגם שמחה, יש חיוב שמחה כל שמונה ימים, לא בדיוק ברור מהמשנה מה זה מצוות שמחה, למרות שנראה מהגמרא, שמניחים שמדובר בשלמי שמחה, והיו מביאים קורבנות שלמים, ואז היו אוכלים את הבשר בחג, אז זה גם מצווה לעשות בשמיני עצרת. כיצד? מלמד, אז כיצד עושים, כאילו מה הכוונה כאן? מלמד שחייב אדם בהלל ובשמחה, וכבוד יום טוב האחרון של חג, כשאר כל ימות החג. אוקיי, זה בא להסביר משהו די פשוט, אולי יש לשאול למה המשנה בעצם מסבירה את זה, אבל כי זה די ברור מהשמונה, אבל אומרים מה זה אומר שמונה, שבעצם החידוש כאן שגם בשמיני עצרת יש את החיובים האלו, שזה גם בנפרד מלולה וסוכה וכאלה שראינו מקודם בניסוך המים, בכל לא לפי רבי יהודה כמו שראינו. מנה נמילה. מניין לנו את הדבר הזה? עכשיו, לא בדיוק ברור מה השאלה, אבל נראה עוד שנייה שהם בעצם שואלים על עניין שמחה בשמיני עצרת, מנה לנו. אז אומרים, דתנו רבנן, לומדים את זה מהפסוק, והיית אך שמח. Okay, צריכים לראות את הפסוקים שם, אבל בעצם מדובר בדברים תצעים, תתבאב. שבעת ימים תחוג להשם אלוקך במקום שיבחר השם, כי ברך לך השם אלוקך בכל תפועתך, בכל מעשה ידיך, והיית אך שמח, okay, כאן לא מופיע לי בתורה עוד את הפסוק הבא, אז אני רק אפתח את זה שנייה בפנים, כי צריך לראות את המשך הפסוק, אחרת זה לא בדיוק מובן, איך הולך הדרשה כאן, אז בעצם בפסוק הזה מוזכר, והיית אך שמח, ואז כתוב, רק שנייה, אוקיי, בוא אפילו נתחיל מההתחלה, מפסוק י' ג', חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים, באספך מגורנך מיקבך, ואז ביודרי כתוב ושמחת בחגך, אז כבר כתוב שצריך לשמוח ביום בחג הסוכות, ואז כתוב את הפסוק שבעת ימים תחוג לשם אלוקיך, כן, ובכל מה זה ידיך, והיית אך שמח, אז היית אך שמח, זה פשוט מיותר, כי כבר כתוב ושמחת בחגך, אז בגלל, למה כתוב?
והיית אך שמח. אז בעצם הם אומרים, והיית אך שמח, בא בטח לרבות משהו, להוסיף. אז מה זה בא לרבות? לרבות ליום טוב האחרון, כי בעצם מה הנושא הפסוק? חג הסוכות ושבעת ימים, לא רשום היום השמיני. אז בעצם הם אומרים, כנראה, והיית אך שמח, בא להוסיף עוד עניין שמחה. מה מוזר בזה? והיית אך שמח, אך בדרך כלל בא למעט משהו. אז יש כאן משהו מוזר. מצד אחד זה בא לרבות, כי והיית אך שמח זה מיותר. מצד שני יש את המילה אך. ולכן הם אומרים כאן, רגע, אוי נו, אלא יום טוב הראשון. אולי, מה זה בא לרבות? יום טוב האחרון. אולי זה בא להוסיף את היום טוב הראשון. עכשיו, מה העניין יום טוב הראשון? זה ברור שיש חיוב שמחה. אבל יש בעיה כאן. למה? בואו נחשוב על פסח. מה עושים בפסח? בפסח, קורבן הפסח זה משהו, אנחנו עושים את הקורבן ב-י"ד, ערב פסח, ובכך אנחנו יכולים לאכול בשר הפסח בלילה. ויחד עם זה היו מביאים קורבן חגיגה מיוחדת, כן, אם זוכרים, קורבן חגיגה מיוחד, שבעצם היו עושים ב-י"ד. אבל בשאר החגים לא עושים קורבן ערב החג. מתי עושים את הקורבנות של מי שמחה? היו מביאים אותם בבוקר של תתווה, בואו נגיד אם זה סוכות. אם כן, לא אוכלים, אם אמרתי לכם שבגמרה, זה יהיה ברור שהם מדברים על של מי שמחה. לא מביאים את זה ב-י"ד, אלא מביאים את זה בתתווה ואוכלים את זה, כאילו מה הבעיה? לא מביאים קורבנות בלילה. אז אם כן, רק מביאים את זה למחרת, ולא אוכלים את זה בליל יום טוב הראשון. אז למרות שאפשר לקיים מצוות שמחה על ידי בשר ויין וכאלה, אבל הקורבן בעצמו לא אוכלים בלילה הראשונה. ולכן הם אומרים, אולי זה כן בא לרבות יום טוב הראשון, ואז זה אומר שצריכים להקריב קורבן את השמי שמחה דווקא לפני החג. אולי זה מה שמדובר בפסוק, והיית אך שמח. אז אומרים לו, כשהוא אומר אך, אך בא, כפי שאמרתי מקודם, למעט. אך חילק. עכשיו אומרים, אז זה בא למעט יום טוב הראשון, והיית אך שמח, המשפט בכלל, בא לרבות לילה יום טוב האחרון. ומה היית לרבות לילה יום טוב האחרון? הוא להוסיף לילה יום טוב הראשון, אבל למה זה נשמע שרירותי? למה לא נגיד בדיוק הפוך? אז אומרים, הרבה אני לילה יום טוב האחרון, שיש שמחה לפניו. דווקא יש כבר מצוות שמחה לפני זה, אז זה פשוט ממשיך. ומוציא אני לילה יום טוב הראשון שאין שמחה לפניו, בגלל שזה עוד לא התחיל מצוות השמחה, ולכן אנחנו רק מתחילים למחרת, ולא מרבים את זה, אבל דווקא שמיני עצרת כן מרבים. משנה הבאה, סוכה שבעה כיצד. עכשיו אומרים, זה לא בדיוק זה שיש מצוות סוכה שבעה ימים, אבל השאלה כאן, מה עושים ביום השביעי, בעצם הכוונה, לאחר שהוא מסיים לאכול את הארוחה של הבוקר. כי עכשיו, אחרי הבוקר, הם אכלו פעמיים ביום. הם לא היו אוכלים על הלילה. עכשיו, בלילה זה כבר לא מצוות סוכה. אז אומרים, גמר מלאכול לא יתיר את סוכתו. כשמסיימים לאכול את הארוחה של הבוקר, אסור להתיר את הסוכה. יש כאלה שמסבירים שזה בגלל שאסור בחול המועד לעשות עבודה ובעצם להתחיל להתיר את הסוכה. אבל נראה, כן, שגם יש עוד סיבה, לא מתירים את הסוכה בחג, כי גם אולי תרצי לאכול במשך היום, תרצי לישון, משהו, כן, תרצי ותצטרכי להיות בסוכה. אבל מוריד את הכלים מן המנחה למעלה, מה כן אפשר לעשות? מזמן מנחה אפשר כבר להתחיל להביא את הכלים שהבאתם לסוכה, כי מה צריך? צריך להתכונן לחג הבא בעצם, כן, יש חג. אז לכן מתירים להתיר את הכלים שנצטרך בבית, מן המנחה ולמעלה, בפני כבוד יום טוב האחרון שלך. בגלל כבוד יום טוב האחרון שלך, בעצם אנחנו צריכים כבר להתכונן, אז אפשר להתחיל לפנות את הסוכה. אז לא להתיר את הסוכה בעצמה, אבל לפנות. הגמרא שואלת עכשיו שאלה מוזרה. אין לו כלים להוריד מהו. אוקיי, בוא נסתכל בפשט של השאלה, אולי הם אומרים, כן, מוריד את הכלים, אולי ראו את זה כחיוב, לא כאילו שאפשר, אלא כחיוב, ולכן שאלו, אם אין כלים להוריד, אז מה הוא עושה? אז שואלים, רגע, איזה בסוג של שאלה זו? אין לו כלים, אלא כי ישתמש, במה ישתמש? אז אם לא היו לו כלים, אז מה ישתמש כל השבוע בסוכה? כאילו, לא יכול להיות מצב שאין למישהו כלים בסוכה, איך אכל, איך ישב, כן, מדברים כנראה על כיסאות, שולחנות, לא, פתח היה משהו בסוכה.
לא יכול להיות שאין שום דבר בסוכה. אז לכן הם משנים את השאלה ואומרים, כנראה השאלה הייתה כך, אלא אין לו מקום להוריד כליו מים. מים, וכאן יוצרה שאלה מעניינת, מים, למדנו אתמול לגבי ספק, כן, שמיני, ספק שביעי בחוץ לארץ, מה עושים ושיש בעיה, מצד אחד זה זלזול יום טוב אם יושבים בסוכה, וגם יש עוד בעיה שזה נראה כמוסיף על חג סוכות עוד יום, זה הבעיות הכרוכות בלשב בסוכה בשמיני עצרת, אפילו בחוץ לארץ, ובוא נגיד בארץ, הרי הם אומרים, מה אם אין לו מקום להוריד כליו, והם מבינים את השאלה כאן, מה אם אין לי מקום בבית לשים את הכלים, או אין לי מקום בבית לארח את האנשים שיש לי בחג. ואני חייבת לאכול בסוכה, כן? זה קורה הרבה שאנשים מארחים הרבה אנשים בשמחת תורה, כן? אולי כבר לא בתקופה שלנו עכשיו, אבל פעם היה, כן, לפני שנתיים, אנשים היו מארחים הרבה אנשים, ויש בעיה, כי לפעמים אין לאנשים מספיק מקום בבית, ורוצים לעשות זה בחוץ, אבל בחוץ יש סוכה, ומה עושים? הרי לא יושבים בסוכה בשמיני עצרת. אז זה בעצם השאלה כאן. אם רוצים להשתמש בסוכה עוד יום, האם אפשר ומה עושים? אז אומרים, יש שתי דעות. וכאן נראה משהו קצת מוזר מבחינה היסטורית, אבל נגיע לזה עוד דקה. רבי חייא בר רב, שזה אמור להיות רבי חייא בר אשי, לא רבי חייא בר רב, לפי גרסאות מסוימות, אבל אולי, לא יודעת, אולי באמת זה כפי שמופיע כאן, רבי חייא בר רב, ואז הוא אולי פותר בעיה שאני אשאל עוד דקה. אז רבי חייא בר אשי, או רבי חייא בר רב, אמר, פוחת בה ארבעה. הוא בעצם פוסל את הסוכה. אסור להתיר את הסוכה, אבל אפשר לפסול את הסוכה. זוכרים, תחילת המסכת, ברגע שיש ארבעה טפחים של פתח, כן, של בעצם איזשהו רעש של סכך פסול בעצם, כן, היה הבדל אם זה אוויר או זה סכך פסול, יכול להיות שהוא ממלא את זה עם סכך פסול, ולכן ארבעה. למה לא כתוב שלושה טפחים? ברגע שפותחים פתח של הסכך בשלושה טפחים, זה כבר פסול. אז יש ששואלים ועונים, אבל לא נתמקה בזה עכשיו, הוא בעצם מנסה להגיד, תפסלו את הסוכה. רבי יהושע בן לוי אמר, מדליק בה את הנר. הוא מדליק נר, זוכרים שמה למדנו? שאסור להדליק נר בתוך הסוכה, למדנו שזה רק אם זה סוכה קטנה, או כי זה מסוכן, או כי יש ריח רע, כן, היו כמה סיבות שלא עושים. אז אומרים, תדליקו את הנר, כשזה קצת מוזר, הם אומרים שזה מסוכן, שאיך פתאום אומרים, תעשו משהו שמסוכן, אולי זה רק בגלל שיש ריח רע, למרות שזה גם מוזר, כי אם יש ריח רע, וזה לא נעים לשבת שם, אז מה, נשב שם בחד, עם הריח הרע הזה, אז אני אשאיר את השאלות הצידה, אבל זה באמת יש שאלות כאן, אומרים, תדליקו את הנר, זה משהו שלא יתירו לעשות בתוך הסוכה, ואם לא יתירו לעשות בסוכה, אז ברור לכל הרואה, וגם לך או לך, שאת לא עושה את זה לשום מצווה, ואם כן, אין תוסף, כן, זה לא עובר אבל תוסיף, כי זה לא שאת יושבת בסוכה בגלל שאת רוצה. אז בעצם יש שתי דעות, אחד זה לפסול את הסוכה, ובכך זה בכלל לא סוכה. השני זה לעשות משהו שאסור לעשות בסוכה, ולכן יהיה ברור שאת לא עושה את זה לשם מצוות סוכה, כאילו שאת לא יושבת שם לשם המצווה. ואז הגמרא קובעת ולא פליגי, ובאמת אין מחלוקת ביניהם, הלן והלהו, זה הבדל בין בבל לארץ ישראל. עכשיו כאן הדבר המוזר, וזה שוב, זה תלוי בנוסחאות, אבל אם אומרים שזה רבי חייא בר אשי, הוא היה בבבל, ורבי יהושע בן לוי היה בארץ ישראל, ודווקא יוצא שמי שהיה בארץ ישראל דיבר על בבל, ומי שהיה בבבל דיבר על ארץ ישראל, שזה קצת מוזר, יש מפרשים שדנים ואומרים, התלמידים של רבי יהושע בן לוי היו בבבל, והתלמידים של רבי חייא בר אשי היו בארץ ישראל, נראה קצת מוזר, ואולי באמת זה הסיבה שיש כאלה שיש לנו את הנוסח רבי חייא בר רב, כי רבי חייא בר רב היה מארץ ישראל, ואז לפחות יש ויכוח בין שניים מארץ ישראל, ואחד דיבר על חו"ל, אחד על ארץ ישראל, אבל בואו נדבר על התשובה, אוקיי? זה קצת שאלה היסטורית על הסוגיה, אבל התשובה היא כך, מי שגר בארץ ישראל, מה ההבדל בעצם? אי אפשר להפחית את הסוכה בשביעי של חג, כשלמחרת תצטרכו לשבת בסוכה, לשם מצוות סוכה, שזה בחול, כן? כי יש שמיני ספק שביעי, כן? ואולי, כן, צריך לשבת בסוכה כמו שלמדנו ולא לברך. אי אפשר לבטל את הסוכה, אז כי צריכים את הסוכה. ולכן הם ידליקו את הנר. אבל בארץ ישראל שכבר לא צריכים את הסוכה, אז הם יכולים לבטל את הסוכה. אז עכשיו אומרים הפרק,
לפי אלו שבבבל עכשיו, מדליקים את הנר, אז התינך סוכה קטנה, זה מסתדר בסוכה קטנה, כי אסור להדליק נר בסוכה קטנה. אבל כפי שלמדנו, מותר בסוכה גדולה. אז סוכה גדולה מעיקה למימר, אז זה לא עניין. זה לא יהיה הקל כי מותר. אז מה עושים? דמי לבי מנה מיכלה. זוכרים? מכניסים את הכלים, או שזה הכלים מלוכלכים, שזה גם נראה מוזר, מה נשב בחג עם כלים מלוכלכים, או שנביא את הכלים שבהם בישלו את האוכל, שזה גם משהו שלא התירו לעשות בסוכה, כי גם זה לא תשבו כאינטדור, בדרך כלל לא מביאים את הכלי בישול לשולחן, ואם כן תעשו את זה בחג, ודאמר רבה, מנה מיכליה בר ממטללתא, מנה מיכליה במטללתא, כן, אפשר להשאיר את הכלים שבהם שותים, אבל לא את כלי האכילה, כאילו שוב, אם זה הכלים המלוכלכים, או אם זה הכלים שבהם בישלו, הקדרות וכאלה. ואז שוב זה הקל שבעצם אנחנו יודעים שזה לא בסוכה. יוצא משהו מעניין לפי זה, בקשר לסוגיה שלמדנו אתמול, אז יש כאלה שאומרים, אלו שיושבים בסוכה בחור, ביום השמיני, כדי לקיים את המצווה, כאילו, אלו שבחור שחייבים, יש כאלה שאומרים, על פי הסוגיה הזו, לא רק שלא מברכים, שזה הקל אחד, גם צריך או להדליק את הנר, או לשים כלים מלוכלכים או את הקדרות כדי לעשות עוד הקר, כן? אז זה אפשרות אחת להבין שהסוגיה הזאת מדברת על השמיני אפילו בחול, כן? כאילו בחול אפילו בשמיני, צריכים גם עוד סימן הקר שלא עושים את זה לשם מצוות סוכה. אבל יש אחרים שאומרים לא לא לא, מדובר במי שרוצה לשבת בתשיעי בסוכה בחול, כן? אז בחול צריך עוד יום, כן, ובשמיני זה מספיק לא לברך, ואז זה ברור שאת עושה את זה לשם מצוות סוכה, אבל לא בדיוק לשם מצוות סוכה, כן, בגלל הספק. בתשיעי כבר צריך לעשות עוד משהו אם רוצים להישאר בסוכה, כגון ששם זה שמחת תורה ורוצים לארח וכו'. אז זה שתי דרכים לפרש את הסוגיה, האם יש לזה השלכות על הסוגיה של אתמול או לא, ואז צריך לשאול אם באמת, זה חלק לאלו לראשונים שאומרים שזה הכרחי, זה קצת מוזר שלא הזכירו את זה אתמול, כשדיברו שיושבים ולא מברכים, למה לא הזכירו שגם צריך להליג נער או לעשות איזשהו הקר נוסף. משנה הבאה מתארת ניסוך המים. ניסוך המים כיצד. אז שתזכרו, ניסוך המים, אוקיי, לא ראינו את זה בפנים, אבל כמו מצוות ההכבה יש ויכוח. האם זה הלכה למשה מסיני, האם זה יסוד נביאים, כאילו מאיפה זה הגיע, כי ברור שזה לא מוזכר בתורה במפורש, יש כאלה שמנסים למצוא סמך בפסוק, כמשפטם וכאלה כמשפט, כמשפטם, יש איזשהו רמז של מים בפסוקים, בפסוקים שראינו אתמול, שיש רמז למים וזה הניסוך המים, גם מה הסיבה לניסוך המים, כי זה מזכיר את הגשמים, שאנחנו רוצים גשמים וכל אחד קשור למים וכאלה, ודיברנו על כך שאולי זה חלק מקורבן תמיד, אולי זה לא חלק מקורבן תמיד, דעות שונות. ומה שנראה היום, שגם הצדוקים, ואולי דיברנו על זה כבר, לא קיבלו את המנהג הזה. לא חשבו שיש לנסך מים בחג. גם יש שאלה אם שמחה בית השואבה קשורה ישירות לניסוך המים או לא, זה גם שאלה. ניסוך המים קצת. צלוחית של זהב מחזקת שלושה לוגין, כשלושה לוגין זה בעצם 0.8 ליטר, okay? שלושה או ארבעה כוסות מים, היה ממלא מן השילוח, okay? מי שרוצה לדעת יותר על השילוח, אז באנגלית יש מאמר באתר שלנו של פלשבק של שולי מישקין, השבוע דווקא על השילוח וכל מיני עניינים היסטוריים מאוד מעניינים לגבי השילוח, למה במיוחד השילוח, זה היה מקום שגם האמינו שיש לזה סגולו לרפא אנשים, אולי בגלל זה גם לקחו מהשילוח, אולי כי היה קרוב, כן, גם הפרה האדומה, מחטאת היו מביאים מהשילוח. אז היה ממלא מן השילוח, הגיעו לשער המים, עכשיו השילוח היה בצד הדרומי, אז נכנסים עכשיו דרך, שנייה, נגיע את המפה, אוקיי, דרך הדרום, אוקיי, אז עכשיו נגיעים מהדרום, ונכנסים בשער המים, אוקיי, תסתכלו. שער המים זה כאן, אוקיי? זה השער הכי קרוב למזבח, אם רואים, אוקיי? זה בצד המזרחי של החדר, אוקיי? של העזרה. שער המים, קראו לזה שער המים, כאילו חלק אומרים שהסיבה שקראו לזה שער המים, זה בגלל שהיו מכניסים את המים דרך השער הזה בניסוך המים. אם זוכרים, למדנו את זה גם מקודם, שגם יש סיבה אחרת, היום למדנו את זה שקוראים לזה שער המים,
בגלל שבעתיד לבוא זוכרים שהמים יצא מקודש הקודשים, כן, ואז יהיה נהר שיצא וכולי, וזה יצא דווקא דרך שער המים, אז אולי בגלל זה. אז הגיעו לשער המים, אז בעצם מביאים מהשילוח, נכנסים דרך שער המים, הכי קרוב למזבח, אולי בגלל זה גם פצו בשער הזה, שהוא ייכנס ויהיה ממש קרוב למזבח, כי נראה שהניסוך יעשה על המזבח, ותקעו והריעו ותקעו, עשו כזה חגיגה, עלה בכבש, okay? אז הוא ממש נכנס כאילו לתוך העזרה, ממש ליד המזבח, מתחיל איפה שהכבש, כי הכבש בצד דרומי, מתחיל לעלות בכבש, כנראה זה כהן שמחזיק, ופנה לשמאלו, שזה מוזר, כי כל הפניות תמיד לימין, זוכרים? כל פעם שהוא עולה הוא מתחיל לימין וסובב. הוא צריך להגיע לדרום מערבי, אוקיי? שזה בעצם, כן? אז אם הוא פונה לשמאלו, הוא מגיע ישר לאיפה שהוא אמור להיות בדרום המערבי, אם רואים, יש שתי נקודות כאן, אוקיי? השתי נקודות, רואים בזה, יש שתי נקודות. השתי נקודות האלו, נדבר עוד שנייה, זה איפה שהוא ינסך את המים, אוקיי? אז כך, שני ספלים של כסף היו שם, בעצם יש שני ספלים של כסף, וזה השתי נקודות האלו, ואחד לניסוך המים, אחד לניסוך היין, מתחת לספר יש חור, כאילו יש חור בתוך הספר, ומתחת יש צינור שמוביל את זה למטה, כאילו ששם כל מה שמנסחים, כאילו זורם החוצה. אז זה מעל המזבח, כאילו אגב המזבח, והיו, לפי מה שנראה בתנא קמא, היו של כסף. רבי יהודה אומר של סיד היו, אם היו של סיד ולא של כסף, ספרי טוען שהסיד זה לא סיד, זה אבן. ובעצם מה שהוא מנסה להגיד, רבי יהודה, שכאילו זה אבן סיד, או אבן כאילו זה אבן לבן כזה, ומה שהוא מנסה להגיד, למה זה חשוב שהוא יגיד שזה של אבן ולא של כסף? כי מה הבדל בין אבן לכסף? אבן לא מקבל תומעה. והוא טוען שאולי זה היה ויכוח בין, כאילו אנחנו זוכרים שהצדוקים היו מאוד הקפידו על דיני תומעה וטהרה, וכאן זה לא הצדוקים כי הם לא האמינו בניסוך המים, אבל אולי זה עוד קאט שמאוד הקפיד על טהרה, שהם חשבו שדווקא היה של אבן, כדי שלא יהיה שום עניין של תומעה, כי אבן לא מקבל תומעה, מה שכסף כן מקבל תומעה. אלה שהיו עכשיו, הוא אומר, מה? הם נראים כמו כסף, אז איך אפשר להגיד שהיו של סיד? אלה שהיו מושחרים פניהם מפני היין, בגלל כל היין, כי מה קורה? אם לא מנקים מספיק טוב, הרי זה גורם לכתמים. אז בגלל הכתמים האלו זה נראו כמו כסף, השחירו פניהם, והם נראו ככסף ולא לבנים כמו שכלי אבן אמורים להיות. למרות שזה קצת מוזר, כי אבן זה די קל לנקות, וכן, יש קצת שאלה על זה. ומנוקבים כמין שני חותמים דקים, כמו בחותם של האוזן, היו שני חורים נקבים בתוך הספלים האלו. ספר זה לא בדיוק כמו ספר שאנחנו שותים קפה, אלא יותר כמו קערה קטנה כזאת. ואחד מעובה ואחד דק. Okay? למה אחד מעובה ואחד דק? כאילו הנקבים, כדי שיהיו שניהם קלים בבת אחד. כנראה היו שני כהנים, אחד שפך את היין, אחד את המים, ורצו שהם ירדו בדיוק באותו קצב. אז לכן אחד היה אמור להיות עבה, אחד דק, נראה את ההסבר בגמרא, למה זה ככה, למה הם לא יכלו בבת אחת אם הם אותו, כן, אותו גודל של נקב. מערבו של מים, מזרחו של יין, כאילו כמו שאמרתי, יש שני חורים שם, כן, שני ספלים שם במזבח, אחד יותר קרוב לכיוון מזרחה, אחד יותר קרוב לכיוון מערבה, כאילו אחד יותר קרוב לאחר, השני מאחוריו, ממש קרוב אליו, אבל יותר קרוב למזרח, ומה שמה? אז המערבי שמיים, המזרחי של יין. עירה שמיים לתוך של יין ושל יין לתוך שמיים יצא. אם בטעות שפך את המים בתוך הספל הלא נכון, זה בסדר, וגם את היין. רבי יהודה אומר, כבר ראינו את זה אתמול, בלוג היה מנסח כל שמונה. שני דברים, לא שלושה לוגים, אלא לוג אחד, ולא שבעה ימים, אלא שמונה ימים היו מנסחים, גם בשמיני עצרת. ולמנסח אומרים לו, הגבי ידך. זוכרים מתי אמרנו, הגבי ידך?
אם זוכרים ביומה, בהגרלה, כשהוא היה, כן, היה עומד הסקן ליד הכהן, וכשהוא ירה בצד, כן, אם הקלפי היה בצד ימין, היה אומר, הגבי ימינך, ותראה לכולם, כן, שלא יהיה אי הבנה כאן. אז גם כאן הוא צריך להגביע את היד שכולם יראו, כי זה דרך לעשות איזושהי פעולה שכולם יראו, למה? נראה מעניין, שפעם אחת ניסח אחד על גבי רגליו, ורגמו כל העם בעת רוגיהם. אם חשבתם שזה מוזר, שפתאום בסוף החגיגה הגדולים חוטפים את הלולבים ואת רוגים מיד התינוקות, ומתחיל כזה, כן, מין בלבול בין אנשים, או שהקטנים חוטפים את הלולבים מתוך, כן, שומתים אותם מתוך הערבות ומתחילים לריב כאן, איזשהו משחק, גם כאן יש, אבל זה לא משחק כאן, כאן זה הפך לרציני. לוקחים את האתרוגים ומתחילים לזרוק אותם, כן, לרגום מישהו באתרוגים, למה? כי הוא ניסח במקום בתוך הספר על הרגליים. עכשיו, זה לא היה בטעות, זה היה כנראה, נראה בגמרא בהמשך, זה היה צדוקי שעשה את זה, וביוסיפוס מסופר גם סיפור די דומה, על ינאי המלך שהיה צדוקי, והוא עשה את זה, ודווקא אומרים, זה לא היה בגלל הניסוח, זה היה משהו אחר, שרגמו אותו כי הוא עשה עבודה במקדש, וטענו שהוא בן עבדים, והוא לא ראוי לשירות, וזה, ובסוף, בסוף הסיפור ביוסיפוס, מתואר שבעצם הוא הביא את הנוכרים שעבדו בשבילו, והם התחילו להרוג אנשים במקדש, אוקיי? כאן לא מסופר על ההרג, מסופר דווקא בגמרה על משהו אחר שקורה, שלא היה טוב, ואפשר להשוות בין הגרסאות כאן, ומה כל אחד מדגיש. כי הרצח במקדש, אנחנו כבר מכירים את זה מיומה, כי מעניין שכאן הם לא מזכירים את זה, ואולי זה גם נקשר את זה לסיפור שם. אבל בעצם מה היה קורה? הצדוקים לא האמינו בניסוח המים, אז במקום לנסח, כן, הוא קיבל את התפקיד, במקום לנסח הוא רצה לעשות מזה עניין, ושפך את זה על הרגליים, וכולם כעסו עליו ורגמו באתרוגים. יש כאלה שאומרים, מה זה לא מכובד לאתרוג, לזרוק אותו, כן, לזרוק את האתרוגים ככה, אבל יש כאלה שאומרים, לא, זה דווקא קידוש, כן, זה קידוש השם, לרגום מישהו באתרוגים, כשהוא מנסה, כן, הוא בעצם לקחנו מים, קידשנו את המים בכלי קודש, ועכשיו אתה כאילו זורק את זה, זה דווקא האתרוגים, זה שימוש טוב באתרוגים, לרגום אותו ככה. כמעשהו בחול, כך מעשהו בשבת. איך שעשו ניסוח המים, זה בדיוק אותו דבר בשבת, אלא חוץ מדבר אחד, היה ממלא מערב שבת חבית של זהב שאינה מקודשת מן השילוח, ומניחה בלשכה. מה היו עושים? אי אפשר למלא את המים בשבת, אז היו ממלאים את זה מערב שבת, אבל מה הבעיה? אם ישימו בכלי קודש, מה יקרה? זה יהיה קודש, ולמדנו שיש פסול לינה, זה לא כמו הלינה שדיברנו אתמול, זה משהו אחר, שאם יש משהו שהוא קדש בכלי קודש, צריך להשתמש בזה באותו היום. אם משאירים את זה בלילה, זה נפסל. אז אי אפשר היה לשים בכלי קודש ולקדש את המים, ולכן היו צריכים לשים את זה במשהו שלא כלי קודש, שזה לא יתקדש עד למחרת, ומניחים את זה באיזשהו לשכה שהיה מיוחד לצורך הזה. מים נשפחה או נתגלתה, זוכרים את הגילוי מים, שאם משאירים מים בלילה, יש חשש שהנחש שם את הארס בתוך, ואז לפי רש"י יהיה בעיה, כי יהיה השיעור לא יתאים, כי השיעור לא יהיו שלושה לוגים יין, כי המים, סליחה, כי הארס יהיה בפנים, וזה ימלא את השלושה לוגים, ואז לא יהיה שיעור. גם הייתי חושבת שזה גם בעיה שיש ארס של נחס בתוך המים שאנחנו רוצים לשמש בניסוח המים. ואם כן, או נשפחה או נתגלתה, היה, ואז אין דרך למלא מהשילוח ולהביא את המים, הרי אי אפשר בשבת, אז מה היו עושים? היו הממלא מן הכיור. אפשר להשתמש בכיור, זה בסדר. כן, הכיור שהיה במקדש. שהיין והמים מגולים פסולים לגבי מזבח. זוכרים פעם, למדנו מה שאני לא יכולה לאכול, גם לא יכולה לעלות על המזבח, כמו בשר לא כשר או משהו כזה. כן, אז גם מים מגולים ויין מגולים אסור לנו לאכול, כי יש ארס של נחש בתוך, ולכן, כאילו, יש חשש שיש ארס של נחש, אם כן גם פסולים לגבי המזבח. עכשיו הגמרא מתחילה, מנעני מילי. מנעני אנחנו לומדים את העניין הזה לגבי, אז כנראה, לא בדיוק ברור מה השאלה, יש כאלה שאומרים, זה שתוקעים, זה שעושים חגיגה מזה. אמר רב אין אדם מכה, הושבתם מים בססון, כן, שזה הפסוקים שאנחנו מכירים מההבדלה, ובעצם זה מופיע בישעיהו פרק י"ב,
ומזכירים, הושבתם מים בססון, כשאתם שואבים מים, עושים את זה בססון בשמחה, ולכן עושים חגיגה. הנוצרי מיני, עכשיו מזכירים משהו די מוזר, למה זה בגמרא, אני לא יכולה בדיוק להסביר, אבל אולי יש לכם רעיון, היו שני מינים, כי הרבה פעמים היו ויכוחים בין מינים, שעשו זלזול בפסוקי התורה, כי פסוקי התנך. אז כאן היו שני מינים, אחד שמו ססון ואחד שמי שמחה. אמר לססון לשמחה, אנא עדיף המנח, כל אחד ניסה להוכיח את שהוא יותר טוב מהשני מפסוקים. דכתיב, ססון ושמחה ישיגו. מי מופיע ראשון? ססון, אני כנראה עדיף המנח. אמר לשמחה לססון, אנא עדיף המנח. דכתיב, שמחה וססון ליהודים. הנה כתוב בפסוק אחר במגילת אסתר, כן, שמחה באה לפני ססון. אוקיי, אז זה לא עבד. אז בואו ננסה מהלך אחר, הם אמרו. אמר לססון לשמחה, חג יום השבקוך ושביוך פרוונקה, תכתיב כי בשמחה תצאו. הם השתמשו בך יום אחד כשליח, כן? אתה תהפוך לשליח, סתם איש לא חשוב, כי כתוב כי בשמחה תצאו. יצאו בשמחה, שמחה יהיה השליח. אמר לשמחה לססון, כאילו, ואז מנסים להגיד, לא שאני קודם לך, אלא אתה כלום, כן? כי אתה תהיה זה. אז שמחה אומר לססון, חד יום שבקוך ומלו בך מאיה. עכשיו אנחנו מבינים למה זה בא כאן, אבל מה המשמעות של השיחה אנחנו לא בדיוק יודעים. אבל הוא אומר, הושבתם מים בססון, הם השתמשו בססון כדי לשאוב מים. כן, זה דרך אחרת להבין את הפסוק. כן, דווקא אתה תהפוך לדלי כזה. אמר לה, הוא מינה. כן, אז זה סוף הסיפור. עכשיו יש סיפור בין, ויכוח בין מין לרבי אבאו. אמר לה, הוא מינה, דשמי ססון, שהשמו, שם שלו ססון, לרבי אבאו. עתידותו שתמלו לי מים, לאלמה דעתי, תכתיב, הושבתם מים בססון. אתם תמלאו לי מים בעתיד, לעתיד לבוא, כי כתוב, הושבתם מים בססון, שהוא אומר בעצם זה לססון, כאילו כולם ישבו מים בשבילי. אז אומרים, אמר לי, אייה וכתיב, לססון, כי אמרת, אם באמת זה היה מופיע לססון, אבל זה לא. השתתיב בססון, משחידה הוא גברה. מה שחידה הוא גברה, שזה האור של שלך, משווינה לגודה, הם יהפכו את זה לנוד, ומלינה במאיה, ימלאו ססון יחד איתך, כמו שהמין הראשון אמר, כן, הוויכוח ביניהם אז, שהם ימלאו מים איתך, כאילו שזה יהיה זולזול בשבילך. אוקיי, מה לעשות עם הסיפורים האלו, אני ממש לא יודעת להגיד, אבל אני מניחה שיש דברים שנכתבו על זה, אפשר לבדוק, זה שיחה די מוזרה וויכוחים מוזרים, אולי רצו רק להביא את המינים שכן להגיד, המינים האלו מקלקלים את התורה, ואנחנו כן אין להם שום מקום אצלנו. עלה בכבש ופנה לשמאלו, אז כמו שדיברתי מקודם, תנו רבנן, כל העולים לנזבח עולים דרך ימין, ומקיפים ויורדים דרך שמאל. אז איך זה יכול להיות? הם אומרים בברית, אבל חוץ מן העולה לשלושה דברים הללו, שעולים דרך שמאל וחוזרים על העקב, כאילו שעולים וישר יורדים, במקום לעשות סיבוב מלא, הם עולים לשם, פונים שמאלה וחוזרים לכבש, ולא עושים סיבוב מלא, גם לא לימים וגם לא סיבוב מלא. ואלו הם, ניסוך המים, ניסוך היין ועולת העוף, כשר רבתה במזרח. עולת העוף היו עושים בדרומי מזרחי, אבל כשאין מספיק מקום, אז היו עוברים למערבי, ואז היו עולים ישר לשם, אוקיי? וגם ניסוך המים וגם ניסוך הים, בגלל שכולם התקיימו שם, ויש כאלה שאומרים שהם דאגו שאם הם יעשו סיבוב, הרי מהשן המערכה זה יקלקל את הדברים, או זה יגרום לאיזושהי בעיה, שהשן אולי ייכנס לתוך הזה, איכשהו הם אומרים שזה דאגו מהשן שיגיע לתוך, לתוך הדברים. אלה שהיו משחירים, אז רגע, בשלמדי יין משחיר, עכשיו היו שני ספלים, איך שניהם השחירו? הרי באחד שמים מים, זה לא גורם לשחרור, אז אומרים, דמיה, המים משחיר. כיוון דם אמר, עירה שמיים לתוך שיין, ושיין לתוך שמיים, יצא שמיים, עד אלה שחור, יצא, סליחה, אם הוא עושה את זה יצא, אז שמיים עד אלה שחורי. בגלל שאפשר לבלבל בין שניהם, אז יכול להיות שהמים מתקלקל כי שמו יין. עכשיו זה די מוזר, זו תשובה לא הכי טובה, כי כמה פעמים עשו את זה בטעות, שזה ממש גרם להשחרת פניו, אבל כנראה זה התשובה שהם מוצאים. ומנוקבים כמין שני חותמים. למה מתניתן רבי יהודה ולא, היא ולא רבנן? תתנן, האם נגיד שזה רק לפי רבי יהודה, למה?
רבי יהודה אומר, בלוג היה מנסח כל שמונה. דאי רבנן, כי הדעת איננו. זה שיש שני נקבים ושני גדלים שונים, אולי זה רק לפי רבי יהודה, ולא לפי רבנן, כי אם זה כרבנן, אז הם היו יכולים להיות באותו גודל. רק שנייה. נכון. כי לפי רבי יהודה, לוג היה מנסח בלוג אחד שמיים, והיין היה שלושה לוגים. אז אנחנו מבינים שזה צריך להיות הרבה יותר עבה הנקב ביין, כדי ששלושה לוגים ירדו בדיוק באותו קצב של לוג אחד. אבל לרבנן זה בדיוק שלושה לוגים לכל אחד. אז אומרים לו, אפילו אתם הרבנן, חמרה סמיך מאיה קליש, הרי היין סמיך יותר. אז מה שסמיך לוקח יותר זמן לרדת מאשר המים, ולכן הם עשו את החורים הנקבים לא בדיוק באותו גודל. החינמי מסתבר גם הגיוני להגיד שזה רבנן ולא רבי יהודה, די רבי יהודה, רחב וקצר אילה. זה אמור להיות רחב וקצר ולא יותר גדול. למה? דתניה, רבי יהודה אומר, שני כסבאות, שזה כלים, היו שם, כמו ספר, אחד של מים, אחד של יין, של יין פי הרחב, של מים פי הקצר. אז הנה רואים שהוא דיבר בלשון קצר ורחב ולא גדול וקטן. כדי שיהיו שניהם קלים בבת אחת שמה מינה. מרבו שמיים, אז עכשיו מביאים את העניין של הצדוקי, כפי שאמרתי, גרסה אחרת, תנו רבנה, מעשה בצדוקי אחד שניסח על גבי רגליו, ורגמו כל העם בעת רוגיהם. הנה סוף הסיפור, כפי שאמרתי, ביוסיפוס זה נגמר ברצח, כאן זה נגמר באותו יום נפגמה כרם המזבח. הקרן נפגמה מהעת רוגים, ויש כאלה שאומרים גם זרקו אבנים, והביאו בול של מלח וסתמוהו, לא מפני שהוא הוכשר לעבודה, אלא מפני שלא יראה מזבח פגום, שכל מזבח שאין לו לא כבש ולא קרן ולא יסוב ולא ריבוע, פסול לעבודה. רבי יוסי בר יהודה אומר, אף הסובב, עצם יוצא שעצם המזבח נפסל באותו היום, שמו גוש של מלח כדי שזה לא יראה פגום, אבל לא בדיוק פתר את הבעיה, היו צריכים ממש תיקון רציני, לא יכלו להשתמש במזבח באותו היום, ושוב, אם נחזור לעניין מסכת יומא, ששם דיברו היה רצח ומה מה היה להם אכפת, הטהרה, כן, שלא יתמה הזה, כן, עדיין לא נטמע הסכין, ולכן גם כמה, כאילו יש את הבעיה בפרספקטיבה, שמה היה כואב להם, זה שהמזבח נפגמה, ואיך שזה נראה, כן, אפילו זה לא פתר את הבעיה, איך שזה נראה, ולא זה שאולי ניקח את הגרסה של יוסיפוס שבאמת הרגו אנשים באותו יום, זה, על זה לא דיברו, וזה מעניין מבחינת ביקורת קצת על הבבלי, אולי הבבלי דווקא מנסה להביע ביקורת באמירה הזאת, שוב, כאן לא מסופר רצח, אז אנחנו לא יודעים שהיה רצח, אבל אם באמת יוסיפוס צודק, אז יש כאן איזושהי אמירה שהמקדש היה יותר חשוב מהאנשים, שזה באמת כן, איזשהו סוג של בעיה. עם זה, אני אשאיר אתכם עם הרבה חומר למחשבה, ושיהיה יום טוב לכולם.